אתם הולכים לקנא בי עכשיו. אני נמצא כנראה באחד המקומות הכי יפים שיש בישראל נכון להיום. פה מאחוריי יש שדה שלם של אנטוריום. אני קיבלתי עכשיו סיור מקצועי להבין איך החבר'ה האלה, שאנחנו אחר כך קונים אותם בכל המשתלות, בכל חנויות הפרחים, איך הם עוברים בכלל והופכים להיות מפלצות אדומות כל כך יפות. פר, אני מתרגש, כמה שזה יפה. תודה רבה לבתי צמיחה מימי. ערן עשה לי פה סיור מדהים, מה שנקרא דמיון מודרך, כי דברים כאלה רק חולמים עליהם. כמה שזה יפה. אתם בטח עכשיו הולכים לגדל את הצמח הזה, תבינו שפשוט יפה, כל הזמן ירוק, כל הזמן פורח, מתאים לתנאים של בתוך הבית, עם תנאים מוארים, לא צריך הרבה השקיה, וזה צמח באמת חזק, צמח שגדל מאוד מאוד יפה, להיזהר מעודפי מים, ופשוט חגיגה פה. תשימו לב מה זה, שדה שלם של אנטוריומים, סיור מקצועי שפר, אני מתרגש, זהו. אני מפה רק אפשר לרדת.